שלום, אני בראל אושמן, מדריך בבחינת חנתון. החניכים שלנו מתנדבים במוקדי מד"א השונים ברחבי הארץ בעקבות בקשה של מד"א לעוד מתנדבים במערך הטלפוני וההסברה. בנוסף, יש לנו מערך מתנדבים שעושים בייביסיטרים למשפחות שההורים שלהם עובדים במערך הבריאות בארץ. החניכים שלנו באים מדי יום למשפחות. אנו קרה קפה סיממות מלח לך קפה. והם יכלו את זה. איך היה לכם להכין את הקפקייקס? מרסנו מאוד מרושעים.